שלום וברכה. אנחנו מתקרבים לחג השבועות, חג מתן תורה. ונאמר קודם כל כמה דברי חיזוק לכבוד החג, שכל עניין של מתן תורה, של קבלת התורה, זה לאחד את עם ישראל. זה מובא במחליטה דרבי שמעון בר יוחאי. כתוב, כל החניות שהיו, כל המסעות שעשו בני ישראל, כתוב ויסעו ויחנו, ויסעו ויחנו. וחכמים אומרים שנוסעים במחלוקת וחונים במחלוקת. ופה במתן תורה בפרשת יתרו כתוב ויחן שם ישראל נגד ההר, כפי שאומר רש"י, כולם כאיש אחד בלב אחד. זאת אומרת שאודות התורה נעשינו כולנו עם אחד, איש אחד בלב אחד. זאת אומרת שהתורה היא מאחדת את עם ישראל, כמו שאמרו חכמים, שאותו חג זה חג העצרת, חג שכולם מתאספים ביחד. ויש לנו כולנו אותו חלק בתורה. אז זה מקרב את הנפשות, שאנחנו יודעים שיש לנו חלק בתורה, זה מקרב אותנו. התורה היא באמת עניין של אחדות של עם ישראל, גם שיש מנהגים שונים, עדות שונות בין עיר לעיר, מדינה למדינה, אבל זה היופי של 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 עם ישראל, זה הגיוון הזה של עם ישראל. אבל לא צריך לשכוח שתורה תורה אחת היא, והתורה מאחדת אותנו, ולא חס ושלום שהתורה מפרד בינינו. אז יש מנהגים שונים, יש קהילות שונות, וכל אחד לפי מנהגו, כל אחד לפי איך שחונך, אבל העיקר זה התורה, זה תורתנו הקדושה, זה העיקר. ואנחנו צריכים גם ללמוד איך לכבד את השני. מי שיש לו מנהג אחר או נוהג בצורה אחרת, כל זמן שזה על פי ההלכה, אז צריכים לכבד אותו, וזה הכוח של התורה. הגמרא במסכת פסחים בדף ס"ח עמוד שני מביא שמה שרב יוסף ביקש שביום ביום מתן תורה, בחג מתן תורה, אז הוא היה, כך מובא בגמרא, רב יוסף ביומנה דעצרתא עביד ליה עגלה טילתא. ורש"י אומר מה זה עגלה טילתא? זה עגל משובח, כי אמר אילו אותו יום, אילו ההוא יומה, אז כמה יוסף היכה בשוקה, כמה יוסף היו אנשים פשוטים בשוק. אודות התורה נעשיתי אדם גדול, לולי התורה הייתי אדם פשוט כמו כל אחד בשוק. אז ברוך השם, אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא שזכינו ללמוד תורה, ללמד את התורה, לקיים את התורה, לשמור ולעשות, לקיים את כל דברי תלמוד תורתך בעזרת השם. וזה המטרה שלנו, שפשוט ללמד תורה, להעביר את התורה, כמובן עם כל מנהגי אבותינו. זה מאוד חשוב, זה כמו שאמרתי, זה מביא את כל היופי, אבל לא לשכוח שהעיקר זה לימוד התורה, העיקר זה לקיום המצוות, ומסביב לזה הצורה איך שאנחנו מקיימים, איך שאנחנו נוהגים. צריך להמשיך בזה, ובעזרת השם נזכה ממש לקבלת התורה בשמחה, בפנימיות, כל אחד ואחד בעזרת השם, שכל יום יהיו בעיניך כחדשים.